בתחילת השבוע דיווחנו לכם על כך שהממשלה החליטה להקים ועדת חקירה פרלמנטרית לבחינת תרומות המגיעות ממדינות אירופה לכיסם של ארגוני שמאל קיצוני. היום משגר היועץ המשפטי לכנסת מכתב ליושב ראש הכנסת ובו הוא קובע כי ועדת חקירה הזו מנוגדת לעקרונות משטר בסיסיים. כתבנו לירן לוי, אתה עם הפרטים? כן, ערב טוב. אז ביום ראשון מודיע ראש הממשלה בישיבת הממשלה כי בישיבת ראשי הקואליציה הם החליטו שם לצאת בוועדת חקירה פרלמנטרית שתבחן בעצם את התרומות שמגיעות ממדינות אירופה לאותם ארגוני שמאל קיצוני שמשמיצים את חיילי צה"ל בעולם ויוצרים דלגיטימציה לצה"ל. היום, כאמור, אייל ינון, היועץ המשפטי לכנסת, משגר מכתב חריף, אנחנו, מיכאל, מיד נוכל לראות אותו ליושב ראש הכנסת, הוא גם כמובן מכתב את ראשי האופוזיציה והקואליציה, ובו הוא כותב, לאחר בחינת הדברים, אני סבור כי הנושא המדובר אינו יכול להוות עניין לחקירה פרלמנטרית, וכי ככל שמבקשים להגביל את האפשרות של עמותות לקבל מימון ממדינות זרות לצורך פעילות שיש בה הבעת ביקורת על חיילי צה"ל, הרי שיש לעשות זאת בחקיקה. בשורה התחתונה, רגע ננסה לפשט את מה שאומר היועץ המשפטי, אתם רוצים לחקור את הנושא הזה, אתם רוצים למנוע תרומות מחול, אין שום בעיה, בואו בבקשה, תחוקקו חוק, ועדת חקירה, זה לא המקום לבצע כאן ועדת חקירה, במכתב הוא מוסיף. ועדת חקירה פרלמנטרית אינה הכלי המתאים לעריכת בירור בעניינים אידיאולוגיים, יש בזה באמת לא מעט בעיות בבסיס הדמוקרטי של הדבר הזה, כן צריכים, כן זה דבר חמור מאוד שמדינות באירופה מתערבות במשחק הפוליטי כאן בישראל, וכן צריך לטפל בזה, אבל יש דרכים אחרות לטפל בזה. מי שיושב לא מעט על הזנב של אותם ארגונים זה תנועת אם תרצו, מתן פלג, יושב ראש העמותה. עמותת אם תרצו הגיב היום בזעם למכתב שהוציא היועץ המשפטי אייל ינון. בואי נראה את הדברים שהוא אומר. הנה. שוב אנחנו נתקלים בתופעה של שלטון הפקידים. נבחרי הציבור רוצים לחקור לעומק את המעורבות של ממשלות הזרות בענייני הפנימיים של מדינת ישראל, על ידי כך שמפעילים פה סוכנים מרצון, והיועץ המשפטי של הכנסת מנסה לעצור את זה. מדובר בתופעה חמורה שפגיעה בדמוקרטיה. עם כל הכבוד לפקיד, הוא צריך לשבת בצד ולתת לנבחרי הציבור לעשות את העבודה שאנחנו האזרחים שלחנו אותם לעשות. אז אכן, ומשהו שנחזור עליו, אמרנו אותו גם בתחילת השבוע, ונאמר אותו שוב פעם, אם הממשלה באמת רוצה לבצע את הדברים האלה, הדברים האלה צריכים לעשות דרך חקיקת חוק, ולא דרך איזה שהם ספינים או איזה שהם מצרות לתקשורת, שאין בהם שום דבר, כי לוועדת חקירה פרלמנטרית, וכבר אמרנו את זה, אין שום שיניים ואין שום סמכות ממש לקבל איזה שהם החלטות שהם בדין הפלילי. כן, לירן לוי, תודה רבה לך. אני רוצה באמת לצרף את הפרשנים שלנו, אז האם מדובר בעוד ספין? תראי, מתן פלג פשוט לא מבין את התפקיד של דמוקרטיה ואת התפקיד של הכנסת. אייל ינון הוא לא איש פוליטי, הוא היועץ המשפטי של הכנסת. הוא בעצם צופה פני עתיד, הוא מבין שהדבר הזה לא יעבור בבגץ, הוא מבין שיהיו בגצים. אם אתה מקים ועדת חקירה פרלמנטרית, היא צריכה לבדוק את שני הצדדים, וזה לא עניין לוועדת חקירה. בעצם מה שאייל ינון אומר להם, אל תבלבלו את המוח. אמר את זה לירן בלשון עדינה, אני אומר את זה בלשון יותר בוטה, אל תבלבלו את המוח. אתם רוצים, תעבירו חוק. אתם לא רוצים, זה לא עניין לוועדת חקירה פרלמנטרית. עם כל זה שזה חמור באמת, שממשלות אחרות בוחשות בפוליטיקה הישראלית הפנימית, מזרימות כספים, מקימות עמותות, אבל בסופו של דבר זה לא נושא לוועדת חקירה פרלמנטרית, נקודה. כן, יערה. טוב, אני מסכימה עם יוסי, אבל הזיגזגים האלה בתקשורת זה פשוט... זה מטריד אותי. מטריד מאוד. אבל הזיגזגים האלה בתקשורת זה פשוט נראה לא טוב. באמת הממשלה צריכה לקחת פה אחריות על הדבר הזה שאנחנו מכירים אותו כבר שנים, מיליונים שמגיעים למדינת ישראל ומתערבים בענייני הפנימיים דרך עמותות השמאל. צריך לשים לזה סוף אחת ולתמיד, באמת דרך חקיקה, ולא דרך, היועץ המשפטי לא צריך לשים את הגבול. הממשלה צריכה לדעת את תפקידה, וכנסת ישראל צריכה לחוקק את החוקים נגד הדבר הזה. שאלה באמת עד לאן הממשלה יכולה למתוח את זה, כי בכל פעם שמנסים לגעת בענייני עמותות, מיד יוצאות כותרות בכל רחבי העולם, שישראל מגבילה את החופש, אז עד לאן? יש עמותות, גם לימין יש עמותות שנעזרות בכספים שמגיעות מחול, מארצות הברית, מאוסטרליה, בעיקר, וגם ממקומות אחרים. אנחנו רואים איך ספרד שומרת על הריבונות שלה בצורה מדהימה בשבועות האחרונים, ויודעת לשמור על הריבונות שלה בלי לעשות חשבון יותר מדי למה יגידו בעולם ולמה יגידו באיחוד האירופי. אולי אנחנו צריכים להתחיל ללמוד מספרד על איך אנחנו שומרים על הריבונות בלי לבקש סליחה ובלי להתנצל. הנזק שנעשה במיליונים למדינת ישראל, צריך לקבוע את החוק, והכנסת, הם יודעים גם כשהם רוצים למצוא את הפרצה בשביל להגיע לפתרון הנכון. ותשמע, זה הכרחי, אנחנו, הנזק הוא עצום, אנחנו רואים משמעית, מה הם עושים צריך כאן. צריך לנסות למנוע ככל האפשר מגורמים זרים, מממשלות זרות, מגופים זרים, לבחוש בפוליטיקה הפנים ישראלית. זה לא משנה בכלל מי הארגונים האלה ומה המטרות שלהם, אלא ככלל צריך לבנות סכר שיעצור את הזרמת הכספים הזו לאותם עמותות שבסופו של דבר גם משפיעות על הפוליטיקה ולא הישראלית. ולא מפחד מהתקשורת העולמית, אנחנו כן. שומרים נראה, על האינטרס של ישראל. נראה באמת מה, לאן הדבר הזה יוביל.